הדבר אשר דיבר אדוני אל ירמיהו הנביא לבוא נבוכדרצר מלך בבל להכות את ארץ מצרים. הגידו במצרים והשמיעו במגדול והשמיעו בנוף ובתחפנחס אמרו התייצב והכן לך כי אכל החרב סביבך. מדוע נסחף אבירך לא עמד כי אדוני הדפו. הרבה כושל גם נפל איש אל רעהו ויאמרו קומה ונשובה אל עמנו ואל ארץ מולדתנו מפני חרב היונה. קראו שם פרעו מלך מצרים שעון העביר המועד. חי אני נאום המלך אדוני צבאות שמו כי כתבור בהרים וכחרמל בים יבוא. כלגולה עשי לך יושבת בת מצרים כי נוף לשמה תהיה וניצאת מעין יושב. עגלה יפפיה מצרים קרץ מצפון בבא. גם שכיריה בקרבה כעגלי מרבק כי גם הם הפנו נס ויחדיו לא עמדו כי יום אדם בא עליהם עת פקודתם. קולה כנחש ילך כי בחיל ילכו ובקרדומות באו לה כחוטבי עצים. קראתו יערה נאום אדוני כי לא יחקר כי רבו מארבה ואין להם מספר. הובישה בת מצרים ניתנה ביד עם צפון. אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל הנני פוקד אל אמון מנו ועל פרעו ועל מצרים ועל אלוהיה ועל מלאכיה ועל פרעו ועל הבוטחים בו. הונתתים ביד מבקשי נפשם וביד נבוכדרצר מלך בבל וביד עבדיו. ואחריכן תשכון כי מקדם נאום אדוני ואתה. אל תירא עבדי יעקב ואל תחת ישראל כי הנני מושיעך מרחוק ואת זרעך מארץ שבים. ושב יעקב ושקט ושאנן ואין מחריד אתה. אל תירא עבדי יעקב נאום אדוני כי איתך אני כי אעשך לה בכל הגויים אשר הדחתיך שמה ואותך לא אעשך לה ויסרתיך למשפט ונקה לא אנקה כגואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל.